יודעים איך קוראים לגבר שחלילה איבד שתי נשים, להן היה נשוי? נכון, אלמן. ואיך קוראים לאישה שאיבדה שני בעלים? אישה קטלנית. הדיין ציון לוז מבית הדין הרבני בבאר שבע מסביר. אישה קטלנית היא מי שמתו שני בעליה הראשונים. אסור לה להינשא יותר. כך זה נראה במדינת הלכה. גברים הם בסדר, נשים הן קטלניות. אז מה אתם אומרים? אתם באמת רוצים להיקלע למציאות ההזויה הזאת? לעמוד בפני בית דין של רבנים שמאיימים עליכם. מתאימה לכן ההשפלה הזאת? כי אם תתחתנו ברבנות, זאת עלולה להיות אחת התוצאות. גם אם תעלו על מטוס להתחתן בקפריסין. גם אז חבורת הרבנים הזאת תחכה לכם בצד השני של הנישואים.